שי באבד, מנכ"ל האוצר, בוקר טוב לך אדוני. בוקר אור עטילה, בוקר טוב אלכס, בוקר טוב לכל הצופים. אז אתם לפני כולם כבר יודעים שיש בחירות שלישיות? זה המצב? לא, אנחנו כמובן לא יודעים שום דבר לפני כולם, ואנחנו כמו כולם נשב ונמתים לראות מה יהיה. עם זאת, צריך להאריך לאופציה שאנחנו מקווים שלא תקרה ולא תתרחש, שיהיו בחירות שלישיות. אז רגע, אז אתם כן נערכים באוצר לאופציה של עוד כמה מיליארדים שישפכו לתוך מערכת בחירות שלישית? לצערנו כן, המשמעות היא גם לא המיליארדים שיעלו הבחירות, המשמעות היא גם זה שלא יהיה תקציב לשנת 2020, ואנחנו בעצם נהיה בתקציב המשכי של שנת 2019. המשמעות היא שלא יהיו רפורמות מבניות, הממשלה לא תוכל להגדיר סדרי עדיפויות לתוך תקציב 2020, הגידול של האוכלוסייה והתוספות לאוכלוסייה לא יבואו לידי ביטוי, וזה דבר שאנחנו מקווים מאוד שימנע. אתה אומר שאתם נערכים, כמה כסף בעצם צריך להעביר ממקורות אחרים כדי להכין את עצמנו כבר לסיטואציה כזאת? העלות של הבחירות עצמה זה לא המשמעות הגדולה והמשמעותית, זה עדיין, זה עולה הרבה כסף, זה עולה סדר גודל של 400 מיליון שקל רק הבחירות באופן ישיר, ועד עוד איזה מיליארד וחצי שקל העלות המשקית של יום שבתון נוסף, אבל זה לא העלות המרכזית, העלות המרכזית והמשמעות המרכזית היא שלא יהיה תקציב מאושר ב-2020, זאת אומרת לא יגישו תקציב, אנחנו נחיה עם אותן מסגרות של 2019 ונמשיך עם אותן מסגרות של 2019. מי פגע ראשון שי במקרה כזה? מי עוד פעם? מה השאלה? מי ייפגע ראשון במקרה כזה? אני לא יודע להגיד לכם מי ייפגע ראשון במקרה כזה. בסופו של יום, אני חושב שזה פגיעה בכל השירותים שהמדינה נותנת, כי המשמעות של תקציב, לקחת את מסגרות 19 ולהשאיר אותם גם בשנת 20, בלי להגדיר סדרי עדיפויות, בלי לבצע רפורמות מבניות חשובות, כמו למשל, סתם דוגמה, העלאת גיל פרישה לנשים, בלי לעשות את הדברים האלה ובלי לעשות שום שינוי או הגדרה של סדרי עדיפויות נכון, כמו שממשלה ראוי ונכון שהיא תעשה. כמובן, זה לא מצב מיטבי. אתה יכול להסביר אבל איך הגענו למצב שבו בעצם מערכת כלכלית כמו שלכם, כמו שלנו, לא יודעת להתמודד עם תקופות מעבר כאלה בצורה יותר יעילה, יותר מתקדמת? כל פעם נתקעים לשנה? קודם כל, אין דרך של המערכת הכלכלית. במדינה דמוקרטית, בעצם מי שמעביר תקציב זה ממשלה וכנסת. מעבירים את זה בחטא הממשלה, ואחר כך הכנסת מחוקקת את זה בשלוש קריאות. אין דרך להעביר תקציב מדינה שלא דרך ממשלה וכנסת. עכשיו, אנחנו במשרד האוצר, אתה יודע, לא אחראים על מה הבוחר בחר, וגם לא אחראים על הקמת ממשלה, ולא אחראים כמובן על כינונה של כנסת והעברת חוק התקציב בתוך הכנסת. אלה דברים שהם גדולים עלינו, מה שנקרא. אנחנו יכולים להערך בהתאם למה שהחוק שעובר, החלטות הממשלה שעובר. תגיד, אני חייב להבין משהו לגבי ה... שאין ממשלה. אני רוצה להבין משהו לגבי הגירעון הזה, שאנחנו שומעים עליו כבר כמה וכמה חודשים, והוא רק גדל והולך מן הסתם, ככל שאנחנו מבזבזים זמן ושופכים כסף על בחירות מיותרות. עד כמה המצב חמור? קודם כל, הגירעון לא גדל והולך, הגירעון נמצא בסדרי גודל של 3.7-3.8 כבר תקופה די ארוכה. אנחנו נתנו תחזית לפני כ-9 חודשים בממשלה שהגירעון השנה יהיה באזור 3.6, ובסופו של אנחנו מניחים שזה יסתיים איפשהו בין 3.6 ל-3.8 הגירעון בשנה הזאת. יש פה סטייה מהגירעון, המצב לא חמור, המצב הוא לא קטסטרופלי. יש מי שטוען שהבחירות דווקא טובות, בחירות שלישיות דווקא טובות לגרעון, ככה אין הוצאות, ככה אין הסכמים קואליציוניים, אין שפיכת כספים, אולי זה טוב לכם. מצד אחד באמת הגידול בהוצאה לא יוכל לקרות, כי הרי יש את מה שנקרא, אני לא רוצה להלאות את הציבור, אבל יש מה שנקרא הטייס האוטומטי, שבמסגרתו מכל שנה ושנה, בכלל ההוצאה גדלה בסדרי גודל של בין 2-3% כתוצאה מהגידול באוכלוסייה וכתוצאה מהגידולים הטבעיים. הדבר הזה, כמובן, כשאתה הולך לתקציב המשכי, לא קורה, ואז התקציב לא גדל באותה מידה, וכן, יש לזה השפעה על גירעון, זה אמור לצמצם קצת הגירעון. אבל הדבר הזה הוא לא טוב, הוא לא בריא, כי אנחנו לא צריכים לעבוד בתקציב שהמגבלה שלו היא מגבלה של 2019. צריך להיות תקציב של ממשלה חדשה, עם סדרי עדיפויות שהממשלה החדשה מגדירה, עם רפורמות מבניות שהמשק זקוק להם, ולהעביר תקציב כמו שצריך. כמה זמן אפשר להחזיק מעמד, אדוני מנכ"ל האוצר, בלי להיכנס למשבר כלכלי בצורה כזו? אני חושב שכאילו, אתה יודע, אנחנו עדיין לא נמצאים במקום של משבר כלכלי, וגם אם נרוץ עם תקציב כזה, תקציב המשיכי בשנת 2020, הדבר עדיין לא מביא למשבר כלכלי. אנחנו, עם כל הכבוד למשרד האוצר והתקציב שלנו, עדיין מי שמכתיב אם יהיה משבר כלכלי או לא, זה הסקטור הפרטי, זה הסקטור העסקי, זה הסחר העולמי, גם ישראל היא לא אתה יודע, המושכת המרכזית הכלכלית בעולם, יש מדינות יותר גדולות מישראל שמשפיעות יותר על האם ניכנס לאטה או לא ניכנס לאטה. אלה דברים הרבה יותר גדולים מאיתנו ברמה המקרו-כלכלית. עדיין
זה שלא יהיה תקציב, זה דבר לא נכון ולא בריא. שכן תהיה ממשלה וכן יתחילו לדון בעניינים כלכליים, מה הצעד הראשון שהאוצר יצטרך לעשות? מיסים? להעלות מיסים? לקצץ בתקציבים? פלט? מה הצעד הראשון? אני חושב שנשאלתי על זה בעבר ענינו לזה שאנחנו נחכה ונמתין לממשלה חדשה. אני חושב שלא נכון ולא ראוי שפקידות מקצועית לפני שיש ממשלה מכהנת תגיד מה הצעדים שיהיו, מאחר ואנחנו לא יודעים. הממשלה היא זאת שתגדיר את המדיניות, הממשלה החדשה היא זאת שתבוא ותגיד מה היא רוצה ואיך היא רוצה. אנחנו ניתן את ההמלצות המקצועיות, ובהתאם להמלצות המקצועיות שלנו, וכמובן מה שהממשלה החדשה תגיד והמדיניות שהממשלה החדשה תכתיב, אז נדע מה יהיה. בשלב הזה זה עוד מוקדם, כל דבר שאני אגיד הוא חסר משמעות. יש לא מעט חיכוכים שם בצמרת משרד האוצר, אנחנו שומעים כל הזמן על חיכוכים שלך עם אנשי אגף כזה או אחר, עם מר מרידור, מה קורה שם? הכל אגו? עטילה, עברנו רק עכשיו את ראש השנה. אתה יודע, כיפרנו על כל החטאים שלנו. חכה, יום כיפור לפניכם, חכה. רגע, כן, אבל אתה יודע, היום המשפט, שיום שבו עומדים הדין, ראש השנה, גזר דין ניתן ביום כיפור. את הסליחה כבר ביקשנו בראש השנה עצמו. אתה יודע, מטבע הדברים, בכל מקום, בטח במשרד האוצר, שהוא משרד כל כך מורכב, יש חיכוכים כאלה ואחרים. בסופו של יום, זה לא הפיקנטריה והחיכוכים, זה מה שחשוב. מה שחשוב זה השירות שאנחנו צריכים לתת ונותנים לאזרחי מדינת ישראל. זה הדבר המרכזי. בזה אנחנו צריכים להתמקד. את הציבור פחות מעניין אם יש מריבה כזו או אחרת, אולי יותר מעניין, אבל פחות משפיע אם יש מריבה כזו או אחרת, יותר ישפיע עליהם אם כן יהיה תקציב, לא יהיה תקציב. אתה רוצה אגב להישאר במשרד האוצר גם בלי משה כחלון? אני, מה שאני אחליט לעשות, תרשה לי ברשותך לא לסגור לגבי התקשורת, אלא לסגור שר האוצר החדש, ככל שייכנס וככל שיהיה. אני חושב שמן הראוי שהדברים ילובדו מול שר האוצר החדש, בהתאם למה שכמובן הוא יוצא וגם הוא יבחר, ובהתאם לרצונות שלי ולמה שאני חושב. שר האוצר החדש, זה אומר שאתה די יודע שמשה כחלון לא יהיה שר האוצר הבא. לא, ממש לא, זה לא מה שאמרתי. יכול להיות ששר האוצר החדש בממשלה החדשה עדיין יהיה משה כחלון, שזה יהיה שר האוצר ישן חדש. עדיין בממשלה החדשה זה כהונה חדשה, וזה שר אוצר חדש שנכנס בממשלה חדשה, גם אם זה אותו שר אוצר. אין לי מושג מי יהיה שר האוצר הבא, קטונתי, זה גם לא המקום שלי, גם לא התפקיד שלי, מי שירכיב את הממשלה הוא זה שיחליט מי יהיה שר האוצר. אני, כל מה שאני בעולמי הקטן והמצומצם יעשה, זה יישב עם שר האוצר, בין אם זה אותו שר אוצר הנוכחי, או בין אם זה יהיה שר אוצר אחר, וסכם עם כל לגבי המשך. רשמנו לפנינו, מנכ"ל האוצר שי באב"ד, תודה שדיברת איתנו הבוקר. תודה רבה ויום טוב.